No magicota tienes. מה קורה? אנחנו בעוד סרטון חדש של אבי בערוץ של גיא. תראו את לוי, נכון זוכרים שעשינו אותו סרטון? אז רק המשכנו אותו. שמע, עוד נראה לכם אותנו משחקים כדורגל, איזה שחקנים אנחנו. בקרוב נראה לכם את בולי הקטן. בקרוב הולך להיות עוד מלא הופעות, וגם הופעה אחת שלא תשכחו לעולם. לוי נחם בבוס, הוא עומד למות, הוא לא קופץ. עוד פעם תראה בו, תיזהר מהמגנים, ילד, אתה עומד למות. טוב ילד. רבו, דוד. יש לך את הדינוזאורים, שכחת. נראה לי שתהפוך לדינוזאור, אני ממליץ. או שלא. לא משהו. עוד מעט נעשה לכם סיור בית. הורדת לו רק אחד. סליחה שהראיתי לכם את התקרה, יום טוב. ביי, סרטון חדש עולה לטיקטוק. יוני נרוג בינו קפוצ'ינו. תראה בבוס. בינתיים להביא הצופים, שמים לך מלא לייקים, מיליון. כבר יש לך 5 עוקבים. עקבת אותי ב2. אני אתן. לוי, מחר אתה תראה, יש לך 5 עוקבים, 3. זה, הזון. יש לך את הזה, שכחת. ספי, יוני, נרוג בינו. הוא רק את הבוס. לא, זה. לא לעשות את זה, רק מתי שאתה הורג את הבוס. עכשיו תהרוג את הבוס, יש לו קצת חיים.